עד החופש הבא. כתבה ריקי זקן. החופש נגמר, אין דבר, אין דבר. כי יבוא המחר, יפציע השחר, ונשמח. נצעד, ובדרך נגלה פרח, פורח, פרח, חדש. נחזור אל השביל המוכר, בדרך הידועה. השמש בתנועה, ואנחנו שווים, שווים מן החופש, שמחים וטובים. החופש נגמר, אין דבר, אין דבר. יבוא המחר, ונחכה לחופש הבא.